הבנות, זה הווידאו השלישי, אם אני לא טועה, של הסדרה של לעבור משחור לבלונד. כמו שאתם יכולות לראות, אני כן כבר בלונדינית, אז עדיין לא הגוון שאני רוצה, אבל זה כבר יותר מתקרב. אז אני אספר לכם פחות או יותר מה עשינו בצ'יק צ'יק צ'יק. עשינו עברה נוספת, לדעתי זאת עברה מספר 4, שהיא קרתה די באשמתי, כי גלי כבר לא רצה לעשות לי עברה, אבל אני הכרחתי אותו. ובאמת השיער מאוד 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 נפגע מהעברה הרביעית. אני תכף אראה לכם את השיער. אז באותו יום שעשינו את העברה, אחרי זה לא עשינו צבע, אלא פשוט נשארתי כמה ימים עם רק עם החמצון. ואחרי כמה ימים עשינו את הצבע הזה, שהוא פשוט טיפה יותר כהה, כדי... היו חלקים שהיו מאוד בהירים, בגלל שכבר צמחו לי קצת שורשים, וחלקים שהיו יותר כהים, בגלל שעדיין הצבע השחור נלחם בבלונדיני. אז צבענו את הכל לצבע קצת יותר כהה. והשלב הבא בהמלצתו היה לעשות החלקה ברזילאית, שלהבדיל מהחלקה היפנית, היא משקמת את השיער, היא מוסיפה לו את השכבת הגנה שהעברה בעצם הרגה. אז אמנם זה לא עשה את השיער שלי עכשיו כאילו מפרסומת של שמפו, אבל זה בהחלט טיפה שיפר את איך שהשיער היה. הוא עדיין קצת נקרע בקצוות אחרי שאני מרטיבה אותו, אבל באופן עקרוני הוא ליפתי, אבל בסדר. ועכשיו אנחנו לא הולכים לגעת יותר בשיער כמה חודשים. הוא קצת יגדל, יגדלו שורשים, נקצר עוד קצת, ואז אני אגיע בטח יותר לגוון שאני רוצה. זה בטח הולך לקחת כמה חודשים, אז הווידאו הבא בטח ייקח טיפה זמן. אז אני די תקועה עם... כל היום אני הולכת עם בנדנות, שזה בסדר כי אני הולכת ככה די הרבה, אבל אין לי ממש אפשרות ללכת עם פזור. אני אראה לכם, עוד לא ניסיתי לשים רולים, כי גלי ביקש ממני לתת לשיער קצת לנוח, תתכוננו לזוועה. אני שמה המון, מה זה המון? כל חפיפה אני שמה מסכה לשיער ומשאירה אותה על השיער. אני שמה הרבה שמן מרוקאי ואת החומר, חומר החלקה של פול מיטשל, שהוא מצוין. ולאט לאט אני מקווה לשקם את השיער. זה באמת לא תהליך פשוט, אני חייבת להגיד, לא ידעתי שזה יהיה כל כך תובעני, אבל גלי מאוד סבלני ועושה את העבודה בצורה טובה. אתן יכולות לראות שהשיער די ליפתי כזה, נשאר במקום. אני לא יודעת אם אפשר לראות את הקצוות השרופים, אבל זה השיער. בהחלט רחוק עדיין מלהיות מרלין מונרו, אבל בשבילי אופי צריך לסבול. ואני מאמינה לגמרי שהתוצאה הסופית תהיה יפה, ושאני אוהב את זה. וזאת הייתה חוויה, חוויית למידה. אף פעם לא עשיתי כזה דבר בשיער, אף פעם לא היה לי שיער בלונדיני. ואני ממש לא מצטערת וגם לא לוקחת את זה קשה. אני מניחה שבנות אחרות, וזה בסדר, היו על סף התמוטטות, אז אני לא. וזהו, אני מצפה ומחכה כבר לראות את התוצאה הסופית. אז זהו, זה הווידאו הרביעי. אם אתם גם רוצות עצות בנושאים האלה, אני גם מוכנה להעביר שאלות לגלי. ומה שאני יכולה לענות אני אענה. זהו, אז נתראה בווידאו הבא. ביי!